כן, בואו נראה את השאלה הבאה, מבחן מספר 6. נתונה לנו הפונקציה, בואו נראה אותה, fx, כן, עם פרמטר a. אומרים שיש לישר, הישר הזה משיק לפונקציה בנקודה הזו, בנקודה c, והערך של x בנקודה הזו הוא 1. כלומר, אם אני יורד לפה לציר x בקו ישר אנכי, ה-x פה יהיה 1. זה 1. השיפוע של אותו ישר אומרים הוא שהוא מינוס 3. מצא את הפרמטר a. אז בואו נראה איך מוצאים את הפרמטרים. שיפוע של ישר משיק לפונקציה זה בדיוק הנגזרת. מה נותנת לנו הנגזרת? נגזרת של פונקציה נותנת לנו את שיפוע המשיק, ששיפוע של ישר שמשיק בכל נקודה ונקודה. כלומר, לוקחים נגזרת, גוזרים אותה, הנה בואו ניקח את זה כבר מוכנה. היא אומרת לנו, תציבו, כל x תציבו פה, אני אגיד לך מה השיפוע של המשיק באותה נקודה. תציב x2, תקבל את השיפוע באותה נקודה. נניח שה-x פה 10, אני אלך, אציב פה 10, נמצא כבר את הפרמטר בהמשך, אבל לא משנה, נציב פה 10, ונקבל את השיפוע של משיק בנקודה הזו. נציב 12 בנגזרת, ונקבל את השיפוע באותה נקודה. אז בעצם נגזרת מוצא את השיפוע בכל נקודה ונקודה. עכשיו, שנתנו לנו, אמרים שהשיפוע של הישר המשיק בנקודה C הוא מינוס 3, אז נתנו לנו את ה-f-tag כאשר x שווה 1. כי זה השיפוע, מינוס 3 זה השיפוע, אז נתנו לנו כבר את ה-f-tag. אז מה שאני עושה, אני הולך לפונקציה, גוזר אותה. גוזר רגיל, בלי בעיה, 2x פלוס a. נגזרת של דבר כזה פשוטה. מה אני עושה עם זה? f-tag, כמו שהסברתי עכשיו, נותן את השיפוע. אז יש לנו f-tag, שזה מינוס 3. נציב אותו. באיזה נקודה נתונה השיפוע? ב-x שווה 1. אז גם x ידוע לי. אז בסך הכל קיבלתי משוואה עם נעלם 1. יש לי f-tag באותה נקודה, זה מינוס 3. ה-x המתאים לאותו שיפוע זה ה-x הזה. 1, 2 כפול 1. מעבירים אגפים ומצאנו ש-a שווה מינוס 5. אז בואו נכתוב את הפונקציה עכשיו בלי הפרמטר, אלא כמו שהיא צריכה לראות, היא צריכה לראות x בריבוע מינוס 5x ועוד 7, והנגזרת במקום a רשמתי מינוס 5, 2x מינוס 5. עכשיו, מצא את משוואת המשיק, את המשוואה הזו. עכשיו, כדי למצוא משוואת ישר, אנחנו צריכים שני דברים. או שתי נקודות על הישר, או שיפוע ונקודה. אם יש לי שיפוע ונקודה, אני יכול למצוא משוואה של כל ישר. בואו נלך פה רגע. אוקיי, אז בואו נראה. שיפוע יש לי, נתנו לי אותו, מינוס 3. משוואת ישר נראית בצורה הזו, y שווה mx פלוס n, כאשר m זה השיפוע, n זה חיתוך עם ציר y. מה שאני עושה, יש לי, נתנו לי שיפוע, אז כאילו נתנו לי את m. אוקיי, עכשיו אני רוצה, נתנו לי גם נקודה, x שווה 1. אני צריך למצוא את y בנקודה הזו, כדי שיהיה לי זוג, נקודה מדויקת, גם x וגם y. איך מוצאים את y? הולכים לפונקציה הזו, הלא הנקודה הזו משותפת גם לישר וגם לפונקציה. הולכים לפונקציה הזו, מציבים בה x שווה 1, הנה פה הפונקציה בלי הפרמטר, נציב בה במקום x נציב 1, ונקבל בדיוק את ה-y שמתאים לאותו x. אז הנה, הצבתי 1 וקיבלתי ש-y שווה 3. אז נקודה c בעצם זה x שווה 1 ו-y שווה 3. עכשיו נלך למשוואת הישר, אנחנו צריכים למצוא את n. נציב את הנקודה שיש לנו ונציב את השיפוע. איזה נקודה יש לנו? באותה נקודה יש לנו y שווה 3, x שווה 1, ושיפוע m זה מינוס 3. נעביר אגפים ומצאנו את n. עכשיו נכתוב את משוואת הישר באופן כללי. באופן כללי משוואת הישר נראית ככה, y שווה מינוס 3, זה השיפוע, כפול x פלוס n. אלה שני הפרמטרים שאנחנו צריכים למצוא, m ו-n. בסדר? אם נותנים לי שתי נקודות, אז אני בונה משוואה עם
שני נעלמים, כלומר אני מציב y ו-x ומציב את ה-y וה-x של הנקודה השנייה, ואז אני מוצא את m ו-n, או שנותנים לי שיפוע ונקודה, ואז אני, יש לי m, יש לי x, יש לי y, אני מוצא רק את n. פה נתנו לנו שיפוע ונקודה של את ה-x, ומצאנו את ה-y המתאים, הצבנו וקיבלנו בעצם את n, ואז יכולנו לכתוב את משוואת הישר באופן כללי. עכשיו חשב את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה והמשיק וציר y, כלומר השטח המקווקו הזה נמצא פה מתחת לגרף הזה, מעל הישר הזה, ותחום בציר y. אנחנו עושים את זה עם אינטגרל של הפונקציה הזו בין הנקודות AC פחות האינטגרל של הישר בין הנקודות B ו-C. מה האינטגרל נותן? האינטגרל, הוא אומר, תן שתי נקודות, אני אגיד לך מה השטח שנמצא מתחת לפונקציה בין שתי הנקודות. כלומר, האינטגרל של AC, של F, של הפונקציה הזו, זה כל זה. מפה, כל זה. קווים קווקווים עד אינסוף. והשטח שנמצא מתחת הישר, זה מפה עד וכלפי מטה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו אומרים לו, תביא את השטח של כל מה שנמצא מתחת AC, כל זה, ותוריד ממנו את השטח המקווקו שנמצא מתחת הישר בין B ל-C. ואז השארית זה זה. כן? כל השטח שנמצא מתחת הפונקציה הפרבולה, פחות השטח שנמצא מתחת לישר בין הנקודות B ו-C, זה בדיוק השטח הזה. זה הכוונה שאנחנו עושים אינטגרל של הפונקציה בין נקודות A ו-C, פחות האינטגרל של הישר בין נקודות B ו-C. שטח של AC פחות השטח של BC מתחת. אוקיי, כדי לטפל בזה, כבר נקודה C יש לנו, אנחנו צריכים את נקודה A ואת נקודה B. איך מוצאים את נקודה A? בנקודה A יש חיתוך עם ציר Y, ולכן בחיתוך עם ציר Y X שווה 0. כמו כן, נקודה A היא נמצאת על גרף הפונקציה הזו. אז הולכים לגרף הפונקציה ומציבים x שווה 0. x שווה 0, נקבל y שווה 7. ה-y פה לא חשוב. מה שחשוב לנו שיש לנו x. אותו דבר x בנקודה b הוא שווה 0. אני מצאתי את הנקודות גם עם ה-y. זה לא חשוב לצורך התרגיל. מה שחשוב לנו זה ה-x'ים. טוב, אז יש לנו את ה-x בנקודה c, יש לנו את ה-x בנקודה b, ויש לנו את ה-x בנקודה a. אנחנו נעשה אינטגרל, כמו שאמרתי, של הפונקציה בין 0 ו-1, כי x בנקודה c זה 1 וx בנקודה a זה 0, פחות האינטגרל של הישר בין הנקודות 0 ו-1. אז האינטגרל של הפונקציה זה x בשלישית, בואו נראה איך מגיעים לאינטגרל הזה. פה הפונקציה, תמיד לחזקה מוסיפים 1, קיבלנו 3, ומעבירים את ה-3 למחנה גם, רושמים במחנה גם את מה שקיבלנו למעלה. אז פה זה 3 לחלק ל-3, מינוס 5 כפול x, x זה בחזקת 1, מוסיפים לחזקה 1, קיבלנו x בריבוע, כמו שאמרנו, מה שמתקבל פה מוסיפים למחנה, עושים 2 לחלק ל-2, ופה פלוס 7x. זה האינטגרל של הפונקציה, האינטגרל של הישר הוא לא בעיה, מוסיפים פה לחזקה, פה החזקה היא 1, מוסיפים לה ועוד 1 זה 2, ומחלקים ב-2. תמיד לחלק במה שמתקבל לנו פה בחזקה. ופה זה 6 כפול x. אוקיי, זה האינטגרל של הפונקציה, וזה האינטגרל של הישר. נעשה זה פחות זה. עכשיו יש לנו פה שתי נקודות. 1, 0, אז זה פותר לנו את הבעיה. אבל מה שצריך לעשות תמיד, זה לעשות את ה... מה שקיבלנו פה, כן? את הפונקציה שקיבלנו פה, להציב בה 1, מהתוצאה, ואחר כך להציב את המספר שנמצא פה, ולהחסיר ביניהם. במקרה הזה, אם אני מציב 0, אז הכל מתאפס, אז זה לא השפיע. אחר כך מציבים 1, גם פה אותו דבר. מציבים 0, הכל מתאפס, אחר כך נציב 1, וזו התוצאה שמתקבלת. כל התוצאה של הסוגריים הזה זה זה, והתוצאה של הסוגריים הזה זה זה, וסך הכל זה 0.333,
שהתשובה בשבר רגיל זה שליש. אוקיי, זו התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, אני אשמח אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אני אודה לכם אם תעשו זאת. תודה ולהתראות. ביי.